שמה. 2 קילומטרים בלי תירוצים. 1.5 קילומטר? טוב, קילומטר, קומי כבר. יש לך טייץ חדש, רגילים, עשית שופינג של מקצוענית. סוף סוף רואה את זה קורה. כשאנחנו מתנסים במשהו חדש או במשהו שאנחנו לא רגילים לעשות, הגוף שלנו מרגיש חסר מנוחה. המוח שולח לנו מחשבות כדי שנפרוש ונרגיש שוב בנוח. ולכן אנחנו בדרך כלל נעדיף לא לשנות ואפילו לסבול מאשר לחוות את הנוחות הזאת. אבל ברגע שאנחנו מתחילים להכיר את הגוף שלנו, אנחנו נדהמים לגלות עד כמה זה פשוט. אני הילה דגן ואשמח ללוות אתכם בתהליך השינוי שלכם.